שלום, הגעתם לחלק א' של איך להכין M16 מיליארד. ה-M16 שלנו הוא יהיה כזה, זה ה-M16, הוא עם צלף, יש לו עם צלף, עם ידיות ועם הכנף. משמיד, אפשר להכניס כדורים. טוב, נתחיל את ה-M16. אני התחלתי אותו, אני אבוא לכם מחסית. לקחתי דף, לקחתי 6 דפים וגלגלתי אותם. את כולם גלגלתי לרוחב, חוץ משתיים שגלגלתי לרגיל. אז זאת אומרת שגלגלתי 4 לרוחב, וכאן, ו2 וכאן. תעשו את זה, ותדביקו אותם אחר כך ביחד. תדביקו אחד קטן ואחד גדול ביחד, ושתיים גדולים ביחד, ואחד גדול אחד קטן ביחד. תדביקו אותם. אחרי שהדבקתם, ל-M16 הזה אנחנו נצטרך נייר שרציתי להזכיר, עיפרון, מספריים ודרך כזאת. עכשיו, אחרי שעשיתם את זה, תדביקו אותם, את כל החתיכות תדביקו ביחד, את כל העיפולים. אחרי שהדבקתם אותם יחד, עכשיו אנחנו נעשה את העיבוד. נשים באתם. בשביל זה אנחנו תבחרו את הצד שאתם רוצים לבחור, או את הצד הזה, או את הצד הזה. אני רוצה להשאיר את הצד הזה, כי נראה לי יותר טוב. אז אני גוזר את הצד השני. שגזרתי, שנייה, זה קצת ברח לי. זה מה שייצא לנו. צד אחד טיפה ארוך, וצד אחד טיפה קצר. עכשיו נכין את הידיים. בשביל להכין את הידיים אנחנו צריך דף. בדף הזה אנחנו נגלגל די יפה. בערך בעובי ככה. בערך בעובי כזה. ותדביקו. רגע, נעשה קצת. לא צריך יותר מ3 חתיכות יוצאות. 3 זה 2 ו3. אוקיי? זה מה שאמור לתת לך. זה הידית שלנו. זה לא נראה, אבל עוד מעט זה נראה. עכשיו, מה שתעשו, זה תשימו את היד שלכם ככה, ותבדקו איפה היד שלכם נכנסת ומה הגודל שלה. שלי ככה, אז אני אקצור אותה בגודל. את זה אל תזרקו, תשמעו את זה, אנחנו נצטרך את זה.
אוקיי, זה מה שיצא, הגודל של היד. עכשיו מה שנעשה זה דבר כזה. ניקח את העיגול של זה ונלחץ ככה. תראו ככה. אבל שזה לא יציק לנו, בפנים יש דפים כאלה מציקים שיוצאים בחוץ. כשזה לא יציק לנו נדביק. עכשיו תעשו את מה שאמרתי, תלחצו ותקראו לכם צד ותלחצו עליו ושיהיה ישר זה חשוב. כבר נעשה צורה של טיפה כזה. עכשיו זה לא יצא לי ישר אוקיי. עכשיו מה שעושים זה ככה, דבר ככה. שמים את האצבע כאן ותופסים ככה ועושים אותו דבר. עכשיו שב במקום אחד, נראה כאן לנקות. עושים אותו דבר. אוקיי? זה מה שיצא. הדבר הזה מתחיל לקבל צורה של יד. שנייה אחת, אנחנו כבר חוזרים. אחרי שתגמרו את זה, תעשו גם בצד השני אותו הדבר. טוב, זה שיהיה עכשיו בצד השני. זה מה שאמור לתת לכם. את זה תשמרו ונתראה בחלק הבא של איך להכניס M16 מנייר. ביי.